הסטיגמה כל כך גרועה על התעשייה הזאת של ניהול קמפיינים. רוב הלקוחות שמגיעים אלינו זה לקוחות שעברו כוויות בכל הגוף. זו תעשייה מאוד פרוצה שבאמת כל אחד יכול להכריז על עצמו כמנהל קמפיינים. אין בעצם רף כניסה. נגיד, אתה רוצה להיות רופא, זה 7 שנים, התמחות. אתה רוצה להיות עורך דין, תואר ראשון, מבחני לשכה. הכרזתי על עצמי כמקדם דיגיטלי, אני מקדם דיגיטלי. במיוחד גם מאז הצ'אט. לפעמים אנחנו מקבלים לקוחות, שוב, שנכוו, שהם אומרים שהקמפיינים שלנו לא עובדים, ואנחנו מסתכלים על הקמפיין, אנחנו רואים מה קורה שם. כל מיני טעויות של חוסר מקצועיות קטנות. מה זה טעויות? זה בן אדם שמוכר תפוחים ומפרסמים לו בננות. אתה לפעמים רואה באמת את האנשים שאומרים שאני מוציא כסף ואין תוצאה. אתה מסתכל על הקמפיין שרד כבר, לא יודע, שנה, שנתיים, ואתה אומר, אם הוא רק היה עושה X, Y ו-Z קטנים פה, הכל היה משתנה. אתה שואל את הלקוח, תגיד, איך בחרת באיש מקצוע הזה? מה, הוא חצי במחיר מכולם. החצי במחיר הזה מכולם גרם לך לשלם יותר מכולם. כי בסוף, ההוצאה שלך זה גם המנהל קמפיינים וגם התקציב. וברגע שאין לך ניהול מספיק נכון, התקציב שתוציא ילך. זה לא רק התקציב, זה גם הזמן ואנשי מכירות שנשחקו וכל מה שאחר, כל הפוטנציאל. המשפט של סבתות, הזול הוא יקר.